יש לי יום הולדת, זה היום שלי, דבת העת, קפה שחור חזק. יש לי יום הולדת, אני כולי נרגש, ועוד לא החלטתי מה אני אלבש, להזמין את הבנים או גם את הבנות, לא רוצה שיהיה בכיתה העלויות, אז הזמנתי את כולם, עכשיו אני לא בטוח מי בכלל יבוא, אוף, אין לי מצב רוח, האמת שאני בכלל לא אבוגות, וגם לא להיות זה שבמרכז החגיגות, אז חשבתי שאולי נקרא את המסיבה, נחגוג את היום הולדת רק בעוד שנה, אבל לאט לאט הגיעו ילדים עם מתנות, קיבלתי את הנרות, ביקשתי משאלות, ובסוף כולם היו איתי והייתי עם כולם, וזה היה היום הכי כיפי בעולם. אבל רגע, מה נעשה בשנה הבאה? כן, זה היום שלי, כולם יודעים, סוף סוף זה הגיע, תעצו את הרמזורים, כי יש לי יום הולדת, אני בעננים, הלב שלי דופק בקצב 180, זה היום שלי, כולם יודעים, סוף סוף זה הגיע, תעצו את השעונים, כי יש לי יום הולדת. שכולם פותחים את כל המתנות ואני צריך תמיד לחכות ולחכות כי יש לי יום הולדת בחופש הגדול תמיד רואי בחוץ ושחר לא יכול אז השנה יחגוג לי יום הולדת פעמיים יחגוג גם 9 וחודשיים החלטתי שהפעם אני לא מבטר שלחתי הזמנות קישתי בחצה שמתי 10 ורבע נרות על ההוגה יום הולדת 9 בפעם השנייה והפעם כולם יגיעו לחגוג איתי ואני אהיה הראשון בכיתה שלי